לאחר מאמצים רבים נפתח לבסוף בקרמל הצרפתי בחיפה הגן הדו-לשוני. היוזמה המשותפת של קבוצת הורים חיפאית ועמותת יד ביד הביאו להקמתו של הגן בו מתחנכים 11 ילדים, יהודים וערבים. תמיד חלמתי שהבן שלנו יחיה בזכות וילמד בזכות, ולא מתוך חסד ברגע שהוא נמצא בבית ספר יהודי, עושים לו טובה שהוא נמצא בבית ספר יהודי, וכך הוא לא נמצא באותו ביטחון עצמי שבו הוא נמצא היום, שכאן הוא נמצא שווה בכל ילד בגן. אנחנו שמחים קודם כל כי יש לנו גן נפלא, וגם כי אנחנו יכולים להרגיש שאנחנו לפחות לא שותפים בחינוך לאי שוויון. לא חיפשתי מקום דו-לשוני. חיפשתי מקום קודם שיהיה בטוח ונחמד, שהילד ירגיש פה מוגן ושמח ומאושר. והדו-לשוני מבחינתי זה אקסטרה ופלוס מעולה. שזה מתבקש, וזה טוב שזה קרה פה, ואני מקווה שזה ימשיך לפרויקט יותר גדול, כי אנחנו חיים פה ביחד, מדברים שתי שפות, אז זה מבורך. כל ילד הגיע לגן מסיבותיו, אולי יותר דיוק, מהסיבות של הוריו. גם אם בסביבה הקרובה לא כולם מבינים, ההורים בטוחים בדרך ותולים בתקוות רבות. הילדים האלה, הקבוצה הזאת שמדברת בשפה הראשונה עברית וערבית, אני באמת מאמין שהיא תהיה קבוצה שתסיים ותלמד, תעשה את מבחני הבגרות שלה בשתי השפות פה בחיפה. אני יכול להעיד שחלק מהחברים וחלק מהקולגות שלי במקום העבודה בהחלט מביטים בעין משתהה, הייתי אומר, או בגבות מורמות על הצעד הזה שאני עושה. תשמעי, כולם סומכים עלינו, אז יודעים שאנחנו בוחרים, משתדלים לבחור את הכי טוב לנדים, אז כאילו לא היה התנגדות או פליאה או דווקא, כאילו כולם התעניינו, דו-לשוני, כאילו, אז איזה שפה ידברו, אז מה, כאילו, איזה גננות. קרוב ל-1,500 ילדים בישראל מתחנכים כרגע במסגרות הדו-לשוניות, במה שהפך בעצם לקהילה של ממש. יש פה גם מבוגרים שאינם הורים לילדים. למה? כי זה חשוב להם. ולא רק הגן חשוב, חשוב להם יחסים בין יהודים לערבים, חשוב להם שתהיה מחויבות אזרחית בין יהודים לערבים בחיפה, אבל לא רק בחיפה. אני מרגיש שבמידה מרבה החיים של יהודים וערבים בחיפה הם הרבה יותר קרובים לגטאות שאנחנו מכירים, שכל אוכלוסייה חיה בנפרד מאשר בצורה משותפת, וחבל. אז אני מקווה שהגן הזה באמת סנונית ראשונה לעוד מוסדות כאלה שיקומו בהמשך עם השנים. אני רוצה שבעצם שארז יוכל ללמוד על התרבות האחרת, יהיה שותף בהחלטות ובמחויבות כלפי החברה שהוא חי בה,